שלום, שלום לכולם! שלום כולם! שלום, שלום ללנה! שלום, שלום לאיב! שלום, שלום לילדים! שלום, שלום לכולם! חברים, כולנו כאן היום נברך אתכם ברכת שלום. חברים, כולנו כאן היום נברך אתכם ברכת שלום. שלום. שלום, שלום, שלום. לנה. את יודעת איזה יום היום? היום? היום יום ראשון. מה? ילדים, היום יום ראשון. כן! לא! אני מבולבלת? בול. אוי אוי אוי. אני יודעת, איב. איזה יום היום? היום, היום יום שלישי. לנה! היום לא יום שלישי, לא! אוי אוי אוי. ילדים, איזה יום היום? אני שמעתי מישהו אומר שזה יום שישי. היום? היום יום שישי? וואו! איזה כיף! שישי היום, איזה כיף, ממש כיף. אולי נשיר? נשיר? נשיר. לכבוד שישי! היום יום שישי. היום יום שישי. מחר שבת, מחר שבת, שבת מנוחה. מחר שבת, מחר שבת, שבת מנוחה. היום כולם עובדים, היום כולם עובדים. מחר שבת, מחר שבת, שבת מנוחה. וואי, שבת מנוחה. שבת מנוחה, אבל לפני השבת, וואי, וואי, מה וואי. מה קרה? איב. לנה. אני צריכה לבשל. אוי. ולנקות. לנקות וגם לבשל. אוי, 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 יש לי כל כך הרבה עבודה. אבל נעשה את זה לבד? לא. אולי הילדים יעזרו לנו? הילדים בבית? רוצים? רוצים לעזור לנו? כן! בואו נראה. בואו נראה איך כולם מבשילים שרוולים. מכינים את הידיים, איפה הידיים של כולם? ובואו נבשל וננקה. מוכנים? כן. צריך לבשל, צריך לנקות. שבת כבר בא, אי אפשר לחכות. צריך לבשל, צריך לנקות. שבת כבר קרבה, אי אפשר לחכות. וכשהשבת נכנסת, תם הכל מלאכה. וכשהשבת נכנסת, ביום מנוחה. ביום מנוחה. שבת שלום, שבת שלום, שבת שלום, שבת שלום, שבת שלום, ומנוחה. שבת שלום, שבת שלום, שבת שלום, שבת שלום, שבת שלום, ומנוחה. מנוחה, לילה טוב, הולכים לישון. איב, קומי. למה? יש קבלת שבת. אוי, התבלבלתי. אז מה עוד עושים? מה עושים? מה את אומרת? מה נעשה? אולי... נעיר קצת את את הידיים שלנו והם ירקדו. כן? נראה לי שכן. איפה הידיים? בואי נראה איפה הידיים של כל הילדים. ידיים! ידיים, ידיים, ידיים! וננער אותם, ננער, ננער! נערים אותם למעלה, למעלה, למעלה!
מוכנים? מוכנים. מוכנים. ו... ביום ראשון אמך מחיאה, ביום שני אישתיים, ביום שלישי אמך מראש, אחת, שתיים, שלוש. יום רביעי, הנה זה בא, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמישי ובשישי, אמך חופשי, ובשבת תשב לי כל היום, ואומר, שבת שלום, שבת שלום, ובשבת תשב לי כל היום, ואומר, שבת שלום. לנה, אני אוהב. אהבת את השבת, כל... מאוד מאוד מאוד. כל כך, כל כך כיף שהשבת הגיעה. את גם אוהבת? גם אני אוהבת את השבת. מי עוד? מי אוהב את השבת? וואי, נראה לי שגם הילדים אוהבים. באמת? בואי נשיר לכבוד אהבתנו את השבת. בואו נשיר. ו... מי אוהב את השבת? אמא ואבא. מי אוהב את השבת? סבתא וסבא. מי אוהב את השבת? אני, אתה ואת. כל העולם כמעט. למה לא כל יום שבת? למה לא כל יום שבת? כל יום שבת. איזה כיף, הגיע שבת. מחכה לסוף שבוע, ואנחנו מאחלות לכל הילדים. כולם, כולם, כולם. שבת של כיף ומנוחה. שמחה. ושמחה. והרבה הרבה אהבה. וואו. ומוסרות לכם נשיקות לכולם. וחיבוקים. חזק, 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 חזק. ואנחנו סי. סיימנו, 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 סיימנו קבלת שבת. סיימנו, סיימנו, סיימנו קבלת שבת. ביי!